נקרא לזה האמת. בוא נדבר על צורת הישיבה שלך. איך אתה יושב ככה ואתה רוצה להגיע להערה רוחנית? אתה מזלזל בתהליך. למה? ככה יושבים. מה בזה? מה טוב בזה? אתה צריך להראות שאתה רוצה. נוח. לשבת בצורה. נוח. מה זה נוח? איך אתה רוצה מתוך מקום של נוחות להגיע להערה רוחנית? דוגמה, רץ, שרוצה להשיג את המטרה, שאתה רואה אותם ככה, הוא מבין? כולם ככה, דרור, דרור. אני חושב שזה קשור... תראה, פעם, רבי נחמן דיבר שצריך להגיע לארץ ישראל. הוא דיבר. אז פעם מישהו אמר לרבי נחמן, אמר לו, אתה יודע, ורבי נחמן סיפר לכולם שהוא הולך לנסוע לארץ ישראל. אז מישהו אמר לרבי נחמן, רבי נחמן, אם אתה הולך לארץ ישראל, צרף אותי אליך, תשמור לי עוד כרטיס זה. הוא אמר לו, תגיד לי, ולמה אתה לא הולך עכשיו? מה הבעיה? הוא אמר לו, לא, כי אם אתה הולך, אז אני כבר אצטרף אליך. אמר לו, אתה לא מתבייש? ככה אתה רוצה להגיע לארץ ישראל? אם רוצים להגיע לארץ ישראל, תתחיל ללכת ברגל. מה, אתה מחכה לי שאני אסע? אם אתה באמת רוצה, תתחיל לצעוד. אמר לו, לארץ ישראל, ככה אתה, כאילו אם יצא, יצא, אם לא יצא, לא יצא, ככה אתה רוצה לקבל לזה? צריך להיות נחוש. נחוש? כן, אבל אתה יושב בצורה שכאילו מזלזלת כזאת. מזלזלת לא, בך. בי אתה לא יכול לזלזל, בי אתה לא יכול לזלזל כי אין לי כלום. אבל אני לא מרגיש שאני מזלזל בעצמי. זה הפשע. שאתה לא מרגיש שאתה מזלזל בך ואתה מזלזל בעצמך. איך אני מזלזל בעצמי? אני אסביר לך. אם נגיד עכשיו אתה בלימודים במתמטיקה, אתה לא משיב ככה? ככה אתה שואל. גם כשאתה לומד. אתה יודע, עכשיו יודע, עכשיו... אני לפעמים שופט. אני עכשיו הבנתי למה אתה גם לא מצליח בלימודים. כשבן אדם רוצה להצליח ולהגיע לאיזה סטארט-אפ ומשהו, אתה חושב שהוא ככה יושב? אתה פעם שאלת את עצמך למה אתה לא מצליח להקים את הסטארט-אפ, איך זה שלא באים לך רעיונות סטארט-אפיסטים? שאלת את עצמך, נכון? הרי שאלת את זה לפני כמה פעמים. בוא נשאל, אתה חושב שאתה מפיק את המיטב מהלימודים שלך באקדמיה? לא. לא, אתה יודע למה, לא, למה אתה לא מצליח להפיק את המיטב מהלימודים? כי ככה אתה יושב ללמוד. אוקיי, אני לא רוצה ללמוד. כשאני רוצה, אני חושב תמיד ב... כשאתה ממש דרוך. כוס קפה, כן. נינוח מדי. כן, נינוח. בשדה הקרב עם כוס קפה, עם ההוגיות. לא רציני. איפה? נקבע שיורדת בי. אה? סתם, אני עושה צוחק איתך. אני צוחק איתך. אבל בוא נסביר את זה, מה אכפת לך? בוא נסביר את השכל של הדבר. קודם כל אני צוחק איתך. בסדר? אבל גם שאני צוחק איתך זה ברצינות. אני צוחק איתך שאני צוחק איתך, זה בכלל ברצינות. עכשיו אני אגיד לך, בדרך כלל, השאלה לאיפה רוצים להגיע. יש כאלה שבעיניהם עושר או משהו, כדי להגיע לעושר אתה צריך לסבול. היא נגיד תמיד אמרה לי, מה, לא צריך לסבול? היא תמיד הייתה מתלוננת, אני לא סובלת מספיק, אני לא סובלת מספיק. אז אם נגיד היא אומרת, את לא יושבת, טוב, או, הנה, עכשיו אני יודעת איך לשבת. וזה לעשות המאושרת שהיא, יש לה זה. אגב, אבל כשהגיע הסבל, היא לא כזה דיברה ככה. כן, והיא גם הייתה שמחה וגם לא זה. עכשיו מה שאני בא להגיד, יש כאלה... שאלת כאלה גם שמח? גם כן וגם לא. בכלל לא. לא, אבל מתרגלים. מה שאני בא להגיד, יש כאלה שחושבים שכדי להגיע לאיזה עושר או משהו, אתה לפני כן צריך לסבול. תתעלל בעצמך, תעצוב, תסדף את עצמך, אל תדבר עם אנשים, תתנתק, לא יודע מה. אבל השאלה, מה הם מגדירים בסוף עושר? כי אם נוח לי ככה, למה אני צריך ללחם בעצמי? מאיזה סיבה? כי המטרה הסופית... זה שאני אהיה ממוצע מזה שאני יושב ככה. אז למה אני צריך ללחם בעצמי כדי להגיע לזה? כי מה יגיע? אני מסכים. אתה מסכים? לזה שאני ככה. עכשיו, אם אתה מסכים איתי, עכשיו נעשה את ההיפוך. אם אתה מסכים איתי, תנסה לחשוב למה אתה בעצם מסכים. אתה מסכים שכדי שההצלחה לא חייבת לבוא מעבודה קשה. בדיוק. יפה. עכשיו, אם אתה באמת מסכים איתי, עכשיו תבדוק איפה בחיים שלך, אתה עושה פעולות שנובעות מתוך האמונה שלך שההצלחה באה רק מעבודה קשה. עכשיו אני עושה לך את ההיפוך. יש בחיים שלך דברים שאתה לא עושה, כמו לדוגמה, הלימודים. אתה אומר, אין מצב שאני אלך לעשות עסקים ואני אצליח. אני לפני כן חייב להתאמץ וללמוד ואז אני אצליח. יש לך בראש משהו שאומר, אם אני לא אתאמץ, אם אני לא זה, אני לא אצליח. אמרתי את זה. אמרתי שאני אומר, בראש, איפשהו. אתה מבחינתך בקונספט, אני אומר, תנסה למצוא בקונספט, איפה בתוכך יש מחשבות שאתה מתאמץ יותר מדי מתוך אמונה פנימית שאומרת שבלי להתאמץ אני לא אצליח מספיק. כן, יש דבר כזה. מה הדוגמה? דוגמה, אני מאמין שכדי
שתוך עסק מסוים אני צריך לעשות תוכנית עסקית. שזה בדיוק מה שאמרת, זה במילים אחרות. ויכול להיות, עכשיו השאלה היא, עכשיו זאת אומרת, יש בתוך אחר, עכשיו מה קורה? יש לך בראש קונפליקט. כי מצד אחד יש לך אמונה שאומרת, כדי להצליח צריך להתאמץ. אז אתה לא הולך לפתוח את העסק, כי אתה אומר, רגע, אבל זה לא, אני לא יודע מה יקרה בעוד שנה, ואני אין לי תוכנית עסקית עוד שנתיים, ואין לי את כל הזה. אבל מצד שני, אתה לא מספיק מתאמץ, כי אתה אומר, מה, בשביל להרוויח אני חייב להתאמץ? מה, אני לא יכול בקלות? בדיוק, עכשיו, אם היית חושב שרק צריך להתאמץ, כבר היית מתאמץ ומצליח. אם היית חושב שלא צריך להתאמץ, כבר היית עושה דברים ואולי מצליח. אז מה שקורה אצלך, שאתה לא, שאתה עושה חלקית, אתה לא נותן את כל כולך, כי אתה אומר, לא, לא רוצה להתאמץ, מה, אני חייב להתאמץ, אני רוצה בקלות. אז הוא אומר לך, טוב, אז תעשה יותר בקלות, לא, מה, אני אומר, בכל כך קלות, ואני צריך מאמץ. מה אתה מבין? תסביר. אני מבין בדיוק מה שאמרת. אז אפשר, תסביר את זה, כדי שאני אתאמץ בכל לדבר. תודה רבה. אני מבין שאני מאמין, יש בי אמונות שאומרות ש... שאפשר להשיג כסף בלי לעבוד קשה בכלל, מטרות, בלי לעבוד קשה בכלל, שזה בא בקלות לחלוטין. או כמעט ב-0% מאמץ. ויש לי אמונות שצריך לעבוד, בכל זאת צריך לעבור איזושהי עבודה כדי להשיג את המטרות. אפילו עבודה קשה. אפילו עבודה קשה. ובגלל שאני נמצא איפשהו באמצע... ואיך הן מצמצמות אחת את השנייה? ובוא נניח ששתיהן נכונות. כי אם אני מצד אחד אני אומר... אם נגיד באה לי משהו ממש בקלות, פתאום איזו הזדמנות עסקית מאוד טובה, היא באה לי כל כך בקלות שאני אומר, רגע, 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 זה בקלות מדי, אני צריך לעשות מאמץ. לא יכול להיות שאני ארוויח. לא יכול להיות. לא יכול להיות. זה ממש קורה לזה, אני ממש דוחף את זה ואני אומר, לא, אני צריך לעשות. אני צריך לעבוד על שגר, אני צריך בדיוק. כן, אם הייתי עושה איזושהי דרך ואז מגיע לזה, זה אחלה עסקה. אבל כך שזה בא משום מקום, זה נראה לי... ומה ההיפוך? ההיפוך זה שלמה אתה לא עושה דברים, לא, אז זה, אתה לא ניגש להצלחה, כי אתה חושב שכדי להתאמץ צריך להצליח. עכשיו בוא נעשה את ההיפוך, שאתה לא מצליח, כי אתה אומר, לא בא לי להתאמץ, אני רוצה להתאמץ בלי להצליח. כי אם אני חושב תעשה, לא, למה שאני אעשה, מה אני רוצה לעשות בלי להצליח? כשהמאמץ נראה לי פתאום גדול מדי וארוך מדי, אני אומר, מה, זה פשוט, את כל זה צריך בשביל להשיג את המטרה הזאת, אני חושב שיש דרך קצרה יותר. ואז אני כאילו מחפש את המינון המדויק של העבודה שאני מאמין שצריך לעשות כדי לעשות. והוא לא קיים בעיקרון. אין מינון מדויק, אין מה, צריך להתאמץ 3 שעות ביום, אולי 3.5, אולי 2.5, איזה, אין... אבל אני רוצה שתראה איך בתוכך שתי מחשבות מנוגדות מנטרלות אחת את השנייה. כן. למרות שעכשיו נעשה את ההיפוך. מה ההיפוך? ההיפוך אומר ששתי המחשבות המנוגדות מצמיחות אחת את השנייה. תרכז טוב. כן. מחשבה אחת אומרת... כדי להצליח צריך להתאמץ. רגע, תחזור אותי לבתי, על השתיים שמנוגדות. מחשבה אחת אומרת, כדי להצליח צריך להתאמץ. בדיוק כמו עם אהבה יחסית וזה, שאפשר להגיד שהן מנוגדות, אפשר להגיד שהן משלימות, נכון? אוקיי. אתה זוכר? אותו דבר. אפשר להגיד, אחד יגיד לך, אתה יודע, הצלחה תבוא לך רק כשתפסיק להתאמץ. כשתתחיל לזרום עם החיים, אתה אישית תצליח כי יש לך אינסטינקטים חדים, בלי להתאמץ. המחשבה הפוכה אומרת, לא. אתה תצליח בעולם שתפסיק לסמוך על האינסטינקטים שלך ותתחיל להתאמץ. המחשבה שלישית אומרת, לא זה צודק ולא זה צודק. עכשיו תתרכז. אם אנחנו נאמר שהאמת היא שבעולם שתפסיק לחשוב שאתה צריך להתאמץ, אז תצליח, אז בעצם למה אתה לא מצליח עדיין? כי אתה חושב שאתה צריך להתאמץ. ואם נאמר שהאמת היא שאתה תצליח כשתתאמץ, אתה יודע למה אתה לא מצליח עד היום? כי יש לך מחשבה שאומרת לך שלא צריך להתאמץ. עכשיו, אם נאמר, יש עוד אופציה עכשיו, אפשר להגיד שגם אם לא תתאמץ בכלל, גם אם תצא מהשיגיון שצריך להתאמץ, וגם אם תיכנס לשיגיון שצריך להתאמץ, בשניהם תצליח, ואתה יודע למה אתה עדיין לא מצליח? כי אתה לא פה ולא פה. אבל זאת, ואז בעצם נדפקת, כי יש לך את שניהם, וזה מנטרל את זה, ואז נפלת על האמצע, ובאמצע לא מצליחים. אבל יש את ההיפוך, יש את ההיפוך שאומר, תקשיב, אם אתה תחשוב שלא צריך להתאמץ בכלל, אתה לא תצליח. אם אתה חושב שצריך להתאמץ המון, אתה גם לא תצליח. אתה צריך לחשוב שצריך להתאמץ באופן יחסי. ולמזלך הגדול, יש לך את שני הכוחות שהם דוחפים אותך לאמצע. אתה זה לא יכול להיות שאם תחשוב שבכלל לא צריך להתאמץ, או תחשוב שצריך מאוד להתאמץ בשניהם לא תצליח, ובגלל שיש לך את שניהם, לכן אתה נפלת על האמצע. עכשיו, יכול להיות שזה שווה בסוף. יכול להיות שבכל אחד מדרכים אתה יכול להצליח באותו מידה. יכול להיות שגם אם תחשוב שצריך, גם אם תחשוב שלא צריך, גם אם תחשוב שצריך חלקית, אותו סיכוי.
אבל מה שאני בא להגיד, שזה לא בהכרח רע. יכול להיות שאולי רק בזכות זה תצליח, בזכות זה שיש לך שני כוחות מנוגדים, גם יכול להיות. מה אתה מבין? זה כל נקודות המבט אפשריות. אתה מבין, אותו דבר כמו שאמרתי מקודם, פלוס זה שגם יכול להיות שאם יש לי גם את הכוח הזה וגם את הכוח הזה, יכול להיות ששניהם מאזנים אותי בצורה כזאת, שאני כן יכולה להצליח. בדיוק, ויכול להיות שהם תורמים לכך שתצליח. יותר מאשר אם אני רק פה, רק פה. ויכול להיות שזה לא משנה בסוף, יכול להיות שזה לא משנה פה, זה אותו סיפור. כן. אבל מה שאני יכול לקחת תועלת, נראה לי, זה ש... פשוט עם ראש פתוח, אתה יכול פה להתאמץ, פה להתאמץ, פה לשלב. אתה יכול בדיוק, אתה יכול, מה שעכשיו שזה, מה זה נותן לך? נותן לך לשים את זה בראש, בדיוק. רגע, למה אני באמת לא עושה את זה? בדיוק, בדיוק. אתה מודע, רגע, למה אני לא עושה את זה? כי אני באמת חושב שזהו, כי יש לי אמונה שאומרת לי שבלי... כשאתה מודע לקוחות האלה, אז אתה יכול לראות עסקה מסוימת. אתה רואה איך הם מנהלים אותך. כן, מבין. אתה רואה עסקה מסוימת, ואז אתה באמת מבין למה אתה לא עושה אותה. בגלל האמונה הזאת ובגלל האמונה הזאת. ואז אתה יכול לראות את האמת. אתה יכול לראות מה העסקה הזאת, מה היא מממשת את האמונה הזאת או את האמונה הזאת. אוקיי, נניח יש לי סתם עסקה נדלים טובה, ואני לא עושה אותה, אני יכול לדעת שזה בגלל שאני מאמין שזה לא בגלל שאתה לא חושב שהיא טובה, אלא בגלל שאתה חושב שאתה צריך להתאמץ. אני לא יכול להיות, פתאום נפל על ההזדמנות, אין מצב. כן. עכשיו, בוא נבדוק מה האמת. האם כדי להצליח צריך להתאמץ, האם כדי להצליח צריך לא להתאמץ, או האם כדי להצליח צריך להתאמץ חלקית. מה האמת? מה אתה חושב? מה... איך בוא נבדוק מה האמת? איך אני מבין שהאמת היא שלא צריך להתאמץ בכלל. צריך מאמץ מאוד מאוד קטן. במי מגדיר כמה קטן? הוא לא צריך להתאמץ הרבה, אבל לא עד הסוף. איך נדע מה האמת? מה ששמי נוח לך. איך יודעים... לא, זה לא קשור להצליח. ההומלס נוח לו להיות ברחוב, אבל הוא הומלס, נכון? הילד המופרע נוח לו להפריע בכיתה, והוא עדיין לא הצליח בלימודים. זה שהוא עשה את מה שנוח לו, זה מה שהוא הצליח לעשות את מה שנוח לו. אבל זה לא מה שהוא הצליח בלימודים. אוקיי, אז אני אומר... איך מנתחים, איך מנתחים? בוא נחשוב בהיגיון, בוא נחשוב. יש לנו שלוש אופציות. אחד, לחשוב שלא... אחד צריך לשאוף לכמה שפחות מאמץ, השנייה אומרת, תשאוף לכמה שיותר מאמץ ודיוק. אחד אומר, אל תגדיר בכלל, אחד אומר, תגדיר כמה שיותר. נגיד, עכשיו אתה רוצה להקים עסק. אופציה אחת אומרת, אל תגדיר בכלל, זרום. ותדעי עם הנסיבות. אופציה שנייה אומרת, לא, מה זה אל תגדיר בכלל? תגדיר מראש, עד לפרטי פרטים, לחמש שנים הקרובות, אם יקרה צפייה, למצבים. אופציה שלישית אומרת, תעשה באמצע. עכשיו, יכול להיות שאחד מצודק, יכול להיות ששניים מצודקים, יכול להיות ששלושה מצודקים. איך נדע, איך מנתחים? אוקיי, עכשיו קודם כל יכול להיות שיש לזה תשובה, יכול להיות שאין לזה תשובה. זה לא יכול להיות. לא, בוא נראה איך מפה, איך מקדמים את זה. כדאי, זה לא יכול להיות, אתה לא יכול באמת לבדוק את זה. לא, זה לא, חכה, בוא נלך בשכל שלנו קודם. קודם כל שהוא יבין את התהליך, קודם כל נבין את התהליך. עכשיו, יכול להיות שאין דרך להגיע להכרעה. יכול להיות שלא משנה מה נעשה, תמיד יהיה לנו...